לכם או שאתם סובלים? בואו ונעשה אימון ביחד של 5 דקות שתוכלו ליישם אפילו עם ג'ינס בבית. קדימה. אוקיי חברים, אימון קצר של 5 דקות שאפשר ליישם בבית. כל מה שצריך זה 2 משקולות של 10 קילוגרם. בואו נצא לדרך. בתרגיל ראשון רגל אחת קצת קדימה, ומה שאני עושה, אני עובד על היד הקדמית. מצמיד את המשקולות בצורה הזאת, ו10 חזרות. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מצוין. והתרגיל השני, אנחנו הולכים לעבוד על הכתפיים. אז מה שאני עושה זה הרחקת כתפיים, רגליים בפיסוק קל, בטן חזקה פנימה, וענפות. 1, 2, אפשר יותר ישר, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו10. מעולה. התרגיל השני. התרגיל השלישי, אנחנו נעבוד קצת על היד האחורית. מה שאנחנו עושים זה הטוסיק בחוץ. אנחנו יורדים נמוך בצורה הזו, מרימים את המרפקים גבוה ומיישרים. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. זה כבר מתחיל להיות קשוח, נכון? מעולה. עוד תרגיל שאני מאוד מאוד אוהב, שימו לב, מה שאני עושה זה את הדבר הזה. חצי סיבוב ומביא אל המרכז ממש מול הפנים, פה. בסדר? זה כבר 5, 6, 7, 8, 9, 10. פה אני עובד על הכתף הקדמית, קצת על היד הקדמית. בדיוק. ואחרון, אל תכעסו עליי אם אני טועה בספירה. אתם צריכים לעשות 10 חזרות, להרגיש קושי. עם 10 קילו התרגילים האלה מאוד מאתגרים. מעולה. איך אנחנו עם הזמנים חבר'ה? 3 דקות. תענוג. אנחנו בפיסוק. מה שאנחנו עושים זה, מהמצב הזה, אני עולה, יורד וסקווט. זה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, זה לא קל, 8, בום, 9, צ'יק צ'קה, ואחרון, בום, 10. כיף לכם או שאתם סובלים? מה שאני מציע זה קצת חימום, 10 שכיבות צמיחה לפני, ויש לכם אחלה אימון. תעשו אותו 3 פעמים, אני מבטיח לכם שאתם תעבדו חזק, תרגישו את השרירים. כמובן שיש עוד דברים שצריך לעשות, אבל זה יכול להיות פתרון ממש ממש כיפי לאימון קצר שמופיע את השרירים. יש לנו עוד לעבוד על החזה, על הגב, כמובן על הבטן, אבל זה משהו שיכול מאוד מאוד לעזור. ואני תמיד אומר, תזכרו, גם עם ג'ינס, גם עם אימון קצר, זה תמיד עדיף מאשר לא לעשות בכלל. אוהב אתכם בערימות, תמשיכו לעקוב, תעשו לייק, ונתראה בקרוב באימון הבא.